היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אני בדיוק קמתי וקמתי, מה זה רעבה, בדיוק הכנתי לי פה שני גריחונים כאלה קטנים עם אבוקדו, ולא הראיתי לכן עדיין שהורדתי את כל הלק ג'ל. תקשיבו, התחלתי לשייף בהתחלה וזה לקח נצח עד שפשוט התעצבנתי וקילפתי הכל, ועכשיו הציפורניים שלי נראות ככה מזעזע, אני לא יכולה להסתכל עליהם. דקות כמו דף, בהתחלה ניסיתי להשאיר קצת אורך, אבל פשוט כל דבר שנגעתי בו שבר לי אותם עוד קצת, ובנות באינסטגרם המליצו לי לשים שמן זית עם לימון ושמן עץ עתה. האמת שלא שמתי עדיין כי לא יצא לי. עוד מישהי גם המליצה לי על הלק, זה לא בדיוק ג'ל, אבל זה דמוי ג'ל כזה של אסי, שהם אמורים להחזיק ממש טוב, אבל הם לא עושים את הציפורן כמו ג'ל רגיל. אז נראה לי שאני אקפוץ עוד מעט לסופר פארם ואני אבדוק את זה ואני אקנה. וזהו, אני הולכת לאכול עכשיו ואני אחזור לכם עוד מעט. וואי, המתחם הזה ריק, אני לא רגילה לבוא לפה ושכל כך ריק פה. אתן לא מבינות איזה מתחם מפוצץ זה בדרך כלל, אבל מן הסתם סגר, הכל סגור. זהו, והנה סופר פארם, הנה אני בדרך. טוב, הנה העמדה של אסי, נראה לי זה מה שאני צריכה. זה טופ, אני רואה שכתוב פה טופ. כן, זה. רגע, ומה זה? כאילו הגיוני שזה יותר זול ויש פה עוד צבע. טוב, אני לא יודעת כאילו מה ההבדל. יש פה כל מיני. אוי, אני ברורה בזה. וכאילו יש פה צבעים, אני צריכה לבחור איזשהו צבע ניטרלי, תכלס. יש פה אחד לבן, שזה הצבע האהוב עליי, אבל חשבתי ללכת על משהו ורדרד כזה יותר, שליום יום, לא יודעת, מתלבטת. טוב, זה מה שבחרתי. בסוף היה עוד אחד שכתוב שזה טופ לגימור ג'ל, אז אני מקווה שזה. והלכתי על הצבע החלבי הזה. אין, כנראה זה שהוא האחרון, זה סימן שהוא גם הכי יפה. זהו, אני אעשה סיבוב, אני אראה אם אני נותחה עוד משהו, לא נראה לי. הייתי קונה את הרצועות שאהבה האלה, אני משתמשת בהן, אבל הן לא במבצע עכשיו, ובדרך כלל יש עליהן השני ב5 שקלים, אז בגלל זה תמיד יש לי בבית. אני קונה כשאני רואה שזה במבצע, כי באמת חבל לשלם יותר, זה יוצא הרבה יותר משתלם, ועכשיו אני רואה שזה לא במבצע, אז אני לא אקח. כשאני אראה שזה מבצע, אני פשוט אקח שיהיה לי. לקחתי גם את השמפו של פינוק, אני ממש אוהבת את השמפו שלהם, והריח נשאר ממש בשיער, והבנתי שאני צריכה גם מסיר לק, כאילו, כי אם זה לא יצא לי יפה, כי 100 שנה לא שמתי לק, שיהיה לי מסיר, וזהו, אני הולכת לשלם. טוב, בגלל שלקחתי שני לקים של אסי, אז קיבלתי שני לקים במתנה, בעצם בכל קנייה מקבלים במתנה כזה מוקטן, אז בחרתי עוד שני צבעים שונים שיהיו לי. האמת שזה ממש ממש נחמד, אני אוכל להתנסות ולראות אם אני אוהבת אותם, ואם כן, מקסימום אני אקנה אחרי זה בגודל מלא. אין, וזהו, לא בא לי לחזור הביתה, פשוט כיף לי להסתובב קצת ולהרגיש מחוץ לבית. אני כבר קצת קשה לי לשבת כל היום, אז אני סתם עושה פה סיבוב, מסתכלת על חלונות ראווה, עניינים, ותכף אני אחזור. אני רוצה להראות לכן מה לבשתי. שמתי את החולצה הזו של H&M שיש לה טיפה מחשוף ואני ממש ממש אוהבת את זה, שרשרת של שני יעקובי. למה אני עדיין עם הלג בידיים? דקה. שילבתי את זה עם המכנסי ברמודה מזאפול, עם החגורה בחבילה האחרונה שהזמנתי מאסוס, ותיק ירוק של פורלה שוואי, מלא זמן לא שמתי והתגעגעתי אליו ברמות. אז זה הטוטל לוק, ממש כזה קליל וחמוד, נחמד להתלבש טיפה כשיוצאים, וזהו, נראה לי שאני אעשה פה סיבוב ואני אלך הביתה ואנחנו נמשיך את הבלוג יותר מאוחר. טוב, אני כבר אחרי מקלחת, השיער כבר כמעט התייבש ובא לי לעשות מסיכה. כבר סיפרתי לכן שאני באמת מקפידה לעשות לפחות פעם בשבוע מסיכה, גם כי זה טוב לאור, אבל גם זה עושה לי ממש ממש טוב לנפש, ככה לטפח את עצמי, במיוחד בזמן הסגר. זה מרגיש לי ככה קצת כמו שגרה ומשהו כיפי, אז אני רגע אשים את הסרט המתוק הזה.
נראה ככה, והוא ממש חמוד. והוא מאלי אקספרס, אבל לדעתי יש את הסרט כאילו הזה, או בסגנון גם בסופר פארם. אני אמורת לעשות את המסכת פילינג קפה של אסר קוסמטיקס. אני חושבת שכבר סיפרתי לכם שאני אוהבת את המסכה הזאת. וכמובן, השיפוצים ממשיכים. תקשיבו, השכנים פה. אין בעיה שאתם עושים שיפוצים, אבל למה ב-8 בבוקר? למה מ-8 להתחיל בכל היום? טוב, אז זו המסכה, כמו שאפשר לראות, אני משתמשת בה די הרבה. זו מסכה ממש כלילה, שבעצם אני שמה אותה ל-10 דקות בערך, ואז כשאני שוטפת אני עושה את הפילינג, ואני פשוט מרגישה שהאור כל כך נעים אחריה, שהיא ככה מנקה ומחדשת אותו, ובגלל שהיא כלילה אפשר לעשות אותה גם יותר מפעם אחת בשבוע, אפשר לעשות אותה גם פעמיים ושלוש. אני בדרך כלל עושה פעם אחת, ואז מקסימום אני עושה אולי עוד איזושהי מסכה קצת יותר חזקה. וזהו, בואו נשים. אני משתמשת במברשת הזו של פלומר, זו מברשת לקונסילר, אבל אני מצאתי שהיא פשוט הכי נוחה בעולם להנחת מסכות. אני כל הזמן מניחה איתה את המסכות, וזה הכי נוח שיש. עכשיו, לא צריך הרבה חומר. הנה, אני שמה ככה. באמת, אני משתמשת במלא, וכאילו, יש פה עוד ממש הרבה. כן, ככה, נשים. נסתכל פה במראה גם, שאני לא אפספס שום דבר. עדיין לא הספקתי לשים את הלק, אבל אני חושבת שאני אשים במהלך היום, ממש עוד מעט. אני פשוט ממשיכה לעבוד על הבלוג, כי אני רוצה שהוא יעלה במהלך השבוע, אולי אפילו מחר. כל פעם ככה יש עוד דברים שאני רוצה לשפר. אבל אני מקווה שמחר הוא כבר יעלה. אני כמובן אעדכן אתכן גם פה וגם באינסטגרם, בתקווה שכשהוולוג הזה יעלה הבלוג כבר יהיה באוויר, אז אני ממש מקווה. ואני אשאיר גם לינק בתיבת המידע. אני הכי אשמח בעולם, אגב, שכאילו אם תיכנסו כן תשאירו כזה תגובה אולי על פוסטים שאהבתם יותר, כדי שאני אדע איזה סגנון אתן יותר אוהבות, ואם בכלל, כאילו כבר הכנתי כמה פוסטים לכל קטגוריה שתהיה בבלוג, בשביל שכשתיכנסו בעצם כבר יהיה איזשהו תוכן ודברים שכתבתי ועשיתי והמלצתי. וזהו, אני עכשיו הולכת ככה להיות עם המסכה איזה 10 דקות ולשטוף את הפנים אחרי זה. אולי אני אעשה גם איזושהי תמונה כזאת חמודה וביתית לאינסטגרם. כן, צריך להפיק את המיטב. אתמול כשהלכתי לסופר, התלבשתי יפה, הלכתי עם טל, הוא עכשיו עובד כמה ימים מהבית, אמרתי, זה הזמן להתלבש יפה ושיעשה לי איזושהי תמונה בחוץ, כאילו אני מרגישה כבר שכל התמונות שלי על הרקע של הקיר בבית. אז כן, ניצלתי ככה את הרקע ויש לי כמה תמונות עכשיו לעלות, אבל אין מה לעשות, צריך להתמודד עם מה שיש, וזהו, אני אפסיק לחפור לכן עם המראה הזה, ואני אחזור אליכן יותר מאוחר. אז אנחנו ביום אחרי, והאמת שהבוקר התחיל, מה זה בכיף, קמתי, הבלוג שלי נפתח היום, עוד עולה, לא נפתח, עולה היום בעוד שעה. כולי בכיף, מתרגשת, מתאפרת טיפה, וקיבלתי אס-אמס ב-7 בבוקר שבשעתיים הקרובות אמורה להגיע לי החבילה שלי מאסוס. אני מגיעה אחרי 3 שעות, ומה מסתבר? שהשליח עוד לא הגיע בכלל לחנות שממנה אני אמורה לאסוף את זה. אז סתם התארגנתי ומיירתי, ואומנם לא היה פקקים, אז זה 10 דקות נסיעה, אבל זה עדיין סיים מעצבן, כי במסתבר עד שחיכיתי שם, עד שחיכיתי פה, עכשיו אני חוזרת, אני אצטרך לחזור עוד פעם. ממש עצבן אותי. הנושא קצת יותר משמח, אמרתי מקודם שהבלוג שלי עולה היום, אז כשתצפו בזה, הבלוג שלי כבר עלה וזה סופר מרגש. באמת ככה עבדתי על זה שכשתיכנסו כבר יהיה לכן מה לקרוא, ושיהיה לכן כזה במה לפשפש בבלוג ולהסתכל בעניינים, וזה ממש ממש מרגש אותי. אני באמת יותר מאשמח אם כן תיכנסו ונגיד על כתבות שתאהבו, תשאירו אולי תגובה ודברים כאלה, שאני אדע מה הכיוון שאתן יותר אוהבות, מה הכיוון שפחות. זה נורא כיף כשמשאירים תגובה ומשאירים איזושהי חוות דעת ואיזו מילה נחמדה, זה באמת כיף, כי אז את מרגישה שאת לא עושה את זה לאוויר וסתם, גם פה ביוטיוב, גם בבלוג בכלל, כאילו בלוג זה פלטפורמה שהיא קצת יותר של פעם,
למרות שאני מאוד אוהבת, אבל אני יודעת שהרבה פעמים נכנסים, קוראים, וגם אני חוטה בזה, ו... אני אגיד לכם למה אני מסתכלת לפה, כי יש פה איזה מסעית, אבל לא כתוב עליה אי-פוסט, אז אני אומרת אולי הם הביאו את החבילות שלי, את החבילה שלי שם. עוד מעט אני אעשה סיבוב, אני אראה. אני עדיין בחנייה פה, כן? בקיצור, אז כמו שאמרתי, גם פה זה נורא כיף כשמשאירים ככה איזושהי תגובה ואיזושהי חוות דעת. כי תכלס, יוצרי תוכן לא עושים את זה רק בשביל עצמם. אני עושה את זה כי אני נהנית, אבל אני עושה את זה גם בשביל הקהל שלי, בשביל העוקבות שלי שנהנות מהתוכן הזה, ואני שמחה כאילו שאולי מחכות לסרטון, אולי מחכות לפוסט ועניינים כאלה. בקיצור, הכתובת של הבלוג שלי תהיה פה למטה בתיבת המידע, אז תיכנסו ואני יותר מאשמח לשמוע מה אתן חושבות ככה. עבדתי על זה מאוד קשה עם אחותי, ככה עזרה לי בכל זה, כי היא בעצם עוסקת גם בבניית אתרים. טוב, יאללה, אני אחזור הביתה, כי נראה שזה לא מתקדם פה, וכנראה שאני לא אקבל בקרוב את המשלוח שלי. אני אצטרך להתקשר אליהם ופשוט לבדוק אם זה כבר הגיע או שלא. וזהו, אני אחזור אליכם עוד מעט. טוב, מפה לשם החבילה שלי הגיעה לחנות ההיא שהייתי בה בבוקר. קיצר, אז הגעתי לקחת את החבילה, ואני מקווה שכל החפירות שלי, אם לא לשב, כאילו איזה באסה אם עכשיו אני לוקחת את הדברים, וזה בכלל לא מה ש... כאילו לא מה שדמיינתי. בואו נשים מסכה. שמתם לב שנהיה לי פוני? השערות הקטנות האלה סוף סוף גדלו, ועכשיו הם פוני, והשערות החדשות, הנה הן יוצאות. כאילו אני יודעת שזה טוב, אבל אני מה זה סובלת מזה? יאללה, בואו נצא. חייבת לציין שנהיה מזג אוויר מה זה טוב, כבר לא כזה חם, ואני מתחילה להאמין שאשכרה הסתיו אולי מתקרב אלינו בצעדי ענק. יאללה, אני הולכת לחנות פה רגע ואני חוזרת אליכם. איזה כיף, החבילה אצלי. אני אעבור עכשיו הביתה ונעשה אנבוקסינג, וכמובן שאני הולכת למדוד לכם הכל, כאילו הכל. יש פה שלושה פריטים, אבל אם הם הגיעו כמו שאני מדמיינת שהם הגיעו, אז זה שלושה פריטים ממש ממש שווים. אז יאללה, אני נסעת הביתה ופותחת ביחד איתכם. טוב, אז אני בדיוק עושה אנבוקסינג לאינסטגרם של החבילה מאסוס, ואני כבר אעשה גם לכן. הוצאתי את המכנסיים, עדיין לא מדדתי, לא יודעת איך הם יושבים, ופה בקופסה יש את הנעליים שהזמנתי. האמת, אני שמחה שזה הגיע בקופסה הפעם קודמת, כאילו זה הגיע פשוט בסקית המגפיים, וזה היה קצת מוזר, אז לפחות הפעם זה הגיע הנעליים נראות ככה, הן נראות לי היסטריות, ואני כבר אמדוד אותן, הן נראות ממש טוב מהצד, כאילו תראו פה בפנים, בינתיים נראה טוב. כבר אנחנו נמדוד על הרגל, נראה מבחינת מידה, האם הפעם קלעתי, בינתיים אני לא רואה פה איזה סריטות ועניינים, אז יופי, כבר נמדוד. אני הולכת למדוד את המכנסיים, בעצם יש פה מכנס שחור אלגנט שאמור להיות בגזרה כזו טיפה רופפת, ממש לסגנון המינימליסטי שדיברתי עליו, ופוטר, מכנס גבוה בצבע אפור לחורף. כן, אין מה להגיד, זה פשוט כיף, טרנינגים, אז לא היה לי אחד גבוה ויפה, ואני מקווה שהוא יעשה את העבודה. יאללה, בואו נמדוד. אז שמתי טישרט לבנה כי הכל יפה עם טישרט לבנה, ואמרתי עם זה אני אמדוד את המכנסיים. הרבה מכן שאלתם אותי אחרי הסרטון על הסגנון לבוש מינימליסטי, איפה אפשר למצוא חולצה לבנה, טישרט, שכמו שדיברתי עליה, שתהיה טיפה רופפת, סגורה, אבל שגם לא תהיה שקופה ודברים כאלה. אז תקשיבו, הרבה פעמים פשוט אפשר ללכת למחלקה של הגברים, רוב הטישרטים שם הם בגזרה יותר רופפת, והבד בדרך כלל יותר עבה. הטישרט שעליי לדוגמה היא ממחלקת גברים, והאמת שגם שמעתי הרבה המלצות על הטישרטים של And Other Stories שיש באסוס, אז אני חושבת להזמין. שמתי אחד בווישליסט, וכאילו ראיתי שהמידה נגמרה, אז אני מחכה שזה יחזור למלאי. טוב, יאללה, נעבור למדידות. טוב, אני מתנצלת על הבלגן ברקע. אני אתחיל מהמכנסי אלגנט האלה, ש...
וואו, האמת מאוד הפתיע אותי פה למעלה, מאוד פחדתי שזה יהיה לי גדול במותניים וזה לא גדול בכלל, הזמנתי במידה 36, זו המידה שלי בדרך כלל, בזרה אני לפעמים אקסטרה שמאל, למרות שאני לא אקסטרה שמאל בגודל, אבל הרבה פעמים במותניים אני לוקחת אקסטרה שמאל וזה מה שמתאים לי, לכן פחדתי. מבחינת האורך אני מודה שטיפה התבאסתי, כי זה קצת יותר קצר משבע שמיניות, ובדרך כלל דוגמניות באסוס הן גבוהות וככה זה טיפה קצר לי. שוב, זה כן נראה טוב גם עם הנעליים שכבר נדבר עליהן, אבל כן הייתי רוצה שזה יהיה טיפה יותר ארוך, כי מאוד אהבתי את הגזרה, טיפה רופפים, גזרה גבוהה, לא צמודים מדי, כאילו אין, זה בול מה שרציתי, ובגלל זה אני כל כך מתבאסת על האורך שטיפה מגביל יותר, אבל אני חושבת שאני כן אשאיר אותם, כי באמת מאוד אהבתי את איך שזה יושב, אפשר לראות גם פה מאחורה. ונעבור לנעליים. תקשיבו, הנעליים ממש ממש אהבתי, אני חושבת שמוכות להתאים לי בכל כך הרבה לוקים, זה שהן נמוכות זה היסטרי, אני כבר אראה לכם אותן יותר מקרוב. הן נראות ככה, צ'אנקיות, בדיוק כמו שאני אוהבת בתקופה האחרונה, ומבחינת מידה לקחתי את המידה שלי, 39, המידה טובה, הן מרגישות נוחות, שוב רק ממדידה ראשונה, אני עוד לא יודעת להגיד איך זה יהיה אחרי יום שלם איתם, אבל הרושם ראשוני ממש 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 טוב. שימו לב, אני אפילו החלפתי חולצה בשבילכן, כדי שכן תראו ממש את הגזרה, שזה טיפה רחב כזה. וואי, זה פשוט יפה גם ככה, אבל אפשר לראות, זה הטרנינג, הזמנתי בצבע אפור תכלס. עכשיו אני מתבאסת שלא הזמנתי גם בקאמל, כי הוא יושב ממש ממש יפה. קודם כל, הגזרה ממש ממש גבוהה, וזה משהו שהרבה פעמים מפריע לי בטרנינגים, שהם לא מספיק גבוהים, הם כזה באמצע, ואז זה לא מחמיא, מצמה את זה עם משהו צמוד, וזה לא מחמיא בכלל נקודה, וזה באמת מחמיא. אני הזמנתי את הדגם של הבנות הגבוהות, ואפשר לראות שנשאר לי עוד מקום למטה, כאילו ככה שגם אם מישהי אולי יותר גבוהה ממני, זה עדיין יתאים לה. יש גם גזרה רגילה, אני אשאיר לכם לינקים גם לזה וגם לזה, ופשוט תזמינו לפי המבנה גוף שלכם. כאילו בחורף לפעמים זה כל מה שבא לך, לשים משהו כזה נוח וכיפי ולזרוק מעל זה מעיל גדול, זה הולך להיות מושלם, סגנון ספורט אלגנט כזה, וטוב, אני מרוצה ממש. כמו שאמרתי, אני הולכת להשאיר לכם לינקים להכל, אז תרדו פשוט לתיבת המידע, יש שם הכל הכל הכל, וגם עשיתי פוסט בבלוג שאני אשאיר לכם אליו קישור על כל מה שצריך לדעת לפני שמזמינים מאסוס. הרבה שאלו אותי על העניין של הרובל והפאונד ואיך לעשות בדיוק, אז השארתי לכן הכל בפוסט הזה כדי שהשאלות לא יחזרו על עצמם, ופשוט אתן יכולות להיכנס ולקרוא. אז לפני שאתן מבצעות הזמנה פשוט תיכנסו ותבדקו, אני אשאיר לכן לינק גם לזה. חייבת לציין שלאחרונה אסוס מפתיעים אותי ממש ממש לטובה, כאילו גם הכל מגיע ממש יפה, יושב עליי טוב, אני קולעת במידות, וגם הקטע שהיה לי עם המגפיים שהם ככה זיכו אותי באמת בלי שום בעיה, בלי יותר מדי שאלות, פשוט הביאו לי זיכוי, אז אני שמחה לראות שזה השירות שלהם. אני יודעת שפעם זה פחות היה ככה, אז אם הם השתפרו זה ממש ממש משמח אותי, כי אני מאוד אוהבת להזמין מהם לאחרונה. אז כן, יש לי עוד חבילה בדרך, אני אשב רגע. כבר לא נעים לי מכל החוויות שאני מזמינה מאסוס, אבל הפעם זה לא בשבילי, אני עשיתי הזמנה לטל כי היו חסרות לו חולצות, והוא כולו התבאס שכאילו החנויות סגורות, וגם אף פעם אין לו זמן באמת ללכת, זמן וסבלנות תכלס. אני בדרך כלל קונה לו, או כשאנחנו בחול אנחנו פשוט קונים לו כאילו סטוק לשנתיים קדימה, אז הזמנתי לו כמה חולצות וזה יצא מה זה זול. הוא מאוד אוהב את החולצות בייסיק וג'ינסים של דיזל, עכשיו ג'ינסים יקרים בטירוף, לא קניתי לו, אבל היה שם שלישיית חולצות בייסיק ב-185 שקלים, שאחרי שהפכתי לרובל זה יצא 130, ועל זה עוד ה-17% של המע"מ, זה יצא כאילו זול רצח. בערך 215 שקל, 5 חולצות, 3 של דיזל, 1 של נייק ו-1 של אסוס, פשוטה רגילה, ועוד הוספתי לי חגורה. וזה יצא איזה 215 שקל, כאילו משהו הזוי. אז עכשיו אני מחכה שהיא תגיע ואני אראה לכן כשזה יגיע, כי אני בטוחה שיש לי פה בנות בקהל שגם מזמינות בטח לבני זוג שלהם וכאלה. וואי, כיף לי במכנסיים האלה, תקשיבו, כאילו המזגן דולק וקריר ואני עם הטרנינג. אני מבקשת שכשהסגר הזה נגמר
סתיו בחוץ, אבל באמת סתיו, שאני כבר יוכל להתלבש ככה, אני ממש מחכה לזה. זהו, אני רוצה רגע לפני שאני מסיימת כן להראות לכם דקה את הבלוג שלי, ככה ממש טעימה, הצצה, להראות לכם על מה אני מדברת. לא אחפור לכם יותר מדי, זה הבלוג, אבל כן בא לי להראות לכם שני עמודים שאני חושבת שממש תאהבו. אז קודם כל מה שאמרתי לכם, שאני שמה פה המלצות לכל הדברים הכי שווים שאני מוצאת, גם דברים שאני מזמינה, גם דברים שהם בוויסט-ליסט שלי והם מחכים להזמנה הבאה, אבל הכל הכל פה עם קישורים, ככה שאתן יכולות להיכנס פשוט למה שאתן אוהבות ומצחן בעיניכן. אני באמת מעדכנת את זה כל הזמן. הנה יש פה את הנעליים שלי ואת הנעליים הקודמות שהזמנתי, וכאילו באמת יש פה דברים סופר שווים שכל הזמן מתעדכנים. ומעבר לזה, בפוסטים באופנה יש את הפוסט הזה שכתבתי על 7 דברים שצריך לדעת לפני שאתן מזמינות מאסוס, כל מה שהסברתי לכן על הפאונד, על הרובל, הכל כתבתי פה במפורש כדי שתדעו בדיוק מה צריך לעשות לפני שאתן מזמינות. אם כמובן יש לכן עוד שאלות, אתן יכולות להשאיר פה תגובה ולשאול אותי ואני בשמחה אענה לכן. אתן יכולות להשאיר גם תגובה אם אין לכן שאלות, וסתם אם בא לכן לפרגן לי אז אני יותר נשמח. כמובן שיש פה עוד פוסטים כמו על הקולקציית ארכיון של זרה שהם הוציאו, שזה סופר מגניב. למי שככה לא מעודכנת, הם הוציאו קולקציה היסטרית עם 17 פריטים אייקונים משנות ה-90 שפשוט רלוונטיים גם היום, וזה מראה לכן כמה האופנה חוזרת על עצמה, כמה יש דברים שפשוט אפשר להשקיע בהם, כמו מעיל צמר בצבע קאמל, גם 22 שנה אחרי הוא עדיין רלוונטי ואני מתה לקנות אותו, הוא פשוט עולה 900 שקל אבל הוא כל כך יפה, הוא מצמר אמיתי וחלום שלי לקנות מעיל מ-100% צמר יום אחד וזה יגיע. וזהו, אז כאילו באמת יש פה כל מיני כתבות גם על הסגנון לבוש מינימליסטי שמאוד אהבתן את הסרטון, אז יש פה כתבה שלמה עם קישורים לכל מיני פריטים, יש פה לוקים שבניתי מאסוס עד 200 שקל ללוק, שזה באמת לא יקר, באמת מלא מלא דברים. הנה אפשר לראות פה את הכתבות שכבר יש, וכמובן זה ימשיך להתעדכן. וכמובן כמובן כמובן שופ מיי קלוזט, שזה בעצם לקנות את הבגדים שאני מוכרת מהארון שלי. כל מה ששמתי פה זה פריטים שאו שלא לבשתי בכלל או לבשתי פעמיים 3 גג, כאילו הכל במצב חדש, במחירים ממש ממש זולים. התשלום הוא באמצעות פייפל, לדעתי זה הכי נוח. אם יש למישהי בעיה שתפנה אליי בפרטי, מקסימום נעביר בביט. כן, וזהו. וזהו, אני מקווה באמת שתיכנסו ותציצו ותעיינו, ואם יש לכם ביקורת בונה, משהו שאתן חושבות שאני צריכה לשפר, אני יותר משמח לשמוע. זו רק ההתחלה, רק התחלתי, תמיד יש איפה להשתפר. אם יש לכם נקודות שבא לכם לכתוב לי, אני בכיף אשמח לשמוע, אם זה פה, אם זה בפרטי, מה שיותר נוח לכם, בשמחה. מאוד מקווה שתיכנסו ותיהנו, מאוד מקווה שנהניתן מהוולוג הזה. אני אסיים אותו לדעתי כאן. לפני שאני אסיים אותו, אגב, אתמול הראיתי לכן על הציפורניים ובינתיים זה מחזיק מעולה, לק רגיל לא היה מחזיק לי אפילו יום אחרי, וזה באמת נותן את הגימור ג'ל. בינתיים אני ממש מרוצה, זה רק יום אחרי, אבל במהלך השבוע נראה איך זה מחזיק. מישהי כתבה לי שזה החזיק אצלה אפילו שבועיים, שזה מטורף, ואולי שווה להשקיע באמת פעם אחת 100 שקל, 120 שקל. וזהו, אז אני מקווה שנהניתן. אם אתם במקרה עדיין לא רשומות, זה הזמן להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו שום סרטון חדש שעולה, וכמובן להשאיר לייק ותגובה, תכתבו לי איזה מהפריטים הכי אהבתן, ואם הזמנתן ככה משהו בהמלצתי, אל תשכחו גם לתייג אותי. אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ושולחת לכן נשיקות. ביי ביי.